שלום ילדים, אנחנו שמחים שהצטרפתם אלינו למשדר מיוחד לכבוד חג הסוכות. לי קוראים הרב יוני לוי, ואיתי נמצאת הבת שלי טליה. שלום טליה. שלום אבא, שלום ילדים. אנחנו עכשיו בחג מיוחד במינו, עם שתי מצוות ממש מיוחדות. סוכה וארבעת המינים. מה איתכם ילדים? הסוכה שלכם כבר מוכנה? ארבעת המינים כבר יש? ויש עוד מצווה, ושמחת בחגיך. המצווה, לשמוח בחג. טליה ואני רוצים לשתף אתכם ילדים בסיפור יפהפה על השמחה. מעשה בחסיד אחד שבא אל רבו ואמר לו, איך אפשר לשמוח? יש לי כל כך הרבה צרות, יש לי חובות, יש בעיות. איך אפשר להיות שמח בחיים עם כל הבעיות האלה? אמר לו רבו, אתה יודע, לך לתלמיד שלי, רבי זושה. הוא גר בקצה העיירה, תשאל אותו, הוא כבר יסביר לך. הלך אותו חסיד אל הבית שבקצה העיירה, וגילה שם בית עלוב, רעוע, בית של עניים. והוא נכנס פנימה, והוא רואה את רבי זושה שמח, ואת כל הילדים צועלים, והוא לא הבין איך זה יכול להיות שהם כאלה מסכנים, אין להם שום דבר, והם כל כך שמחים. אז הוא פנה לרבי זושה ואמר לו, רבי זושה, תסביר לי, איך זה יכול להיות שיש לך כל כך הרבה צרות ואתה בכל זאת שמח? רגע, הרב שלח אותך אליי? אליי, למה שאני אסביר לך איך אפשר לשמוח אם יש צרות? לי אין צרות, הקדוש ברוך הוא נתן לי הכל, ברוך השם, משפחה יש, ילדים יש, בית יש, יש לי הכל, מה אני צריך עוד, ברוך השם. שמע החסיד את התשובה ואמר, הבנתי, קלטתי את המסר. ואתם ילדים, הבנתם את המסר? ברוך השם, יש לנו כל כך הרבה דברים טובים בחיים, וגם אם לא הכל מושלם, עדיין יש כל כך הרבה על מה לשמוח ועל מה להגיד תודה. אתם מוזמנים למשל לעשות רשימה של כל הדברים הטובים שיש לכם בחיים. שיש בית, שיש אבא ואמא, סבא וסבתא, אחים ואחיות, חברים, חברות, תחביבים, כישרונות. על כמה דברים נפלאים יש להגיד תודה ולשמוח עליהם. לא רק בחג הסוכות, אלא כל השנה. טליה, יש לחג הסוכות שם מיוחד. מהו? נכון, חג האסיף. כל השנה אנחנו משקיעים בשדה שלנו, ובחג האסיף אנחנו לוקחים את כל מה שצמח לנו, וזה זמן מיוחד להודות להשם ולשמוח. ילדים, אתם אוהבים אורחים? בחג הסוכות אנחנו מזמינים לסוכה שלנו 7 אורחים מיוחדים, את האושפיזין. אנחנו לא רואים אותם, אבל אנחנו מאוד שמחים שהם באים. מי הם האושפיזין? אברהם, יצחק ויעקב, האבות, האחים משה ואהרון, ואיתם גם יוסף ודוד המלך. וכל אחד מהאורחים מביא איתו מתנות מיוחדות ויקרות ערך. טליה, אולי תתני לנו דוגמה למתנה אחת מאיש אחד. אהרון הכהן, הוא היה אוהב שלום ורודף שלום. לדוגמה, היו שתי אנשים שהיו רבים והיו כועסים אחד על השני, אז הוא היה בא אל מישהו אחד והיה אומר לו, תשמע, חבר שלך, הוא כל כך מצטער. זה לא היה בכוונה מה שהוא אמר לך ומה שהוא עשה לך. הוא כל כך אוהב אותך והוא רוצה שתחזרו להיות חברים. ואז איש אמר לו, באמת? אני לא ידעתי את זה, אני כל כך שמח, תודה רבה שאמרת לי. ואז הוא היה הולך גם אל האדם השני, והוא היה אומר לו את אותו דבר, השני רוצה להיות חבר שלך, והוא מצטער, וזה לא היה בכוונה מה שהוא אמר לך. והוא גם היה כל כך שמח. ואז שתי אנשים היו נפגשים ומתחבקים, והם היו נורא שמחים. אבא, תגיד, מותר לעשות דבר כזה? מותר לשקר? מותר להגיד להם דברים כאלה ולשקר בשביל זה? שאלה טובה. אבל התשובה היא, זה נכון שהם רבו והם כעסו אחד על השני. אבל האמת היא שבלב הם לא רצו לסנוע והם לא רצו לריב. הייתה ביניהם אהבה גדולה פעם.
אז אהרון בעצם גילה להם את האמת שנמצאת אצלם בלב, שהם אוהבים, שהם רוצים להיות שוב חברים. היו גם הרבה זוגות של בעל ואישה, שגם הם קצת רבו וכעסו, ואהרון השכין שלום גם ביניהם. וכשנולד להם בסופו של דבר ילד, תינוק חדש, איך הם קראו לו? אהרון. וכשאהרון הכהן נפטר, אז בהלוויה שלו הלכו הרבה ילדים קטנים וחמודים שקראו להם אהרון, כי הם נולדו בזכותו. זו המתנה שאהרון הכהן מביא איתו כשהוא מתארח אצלנו בחג הסוכות. אתם יודעים, יש לנו עוד מצווה בחג הסוכות. ארבעת המינים. יש לנו את אתרוג, לולב, הדס וערבה. והם מסמלים את האחדות של עם ישראל. למרות שהם מאוד שונים. לאחד יש טעם וריח, לאחד אין, לאחד יש רק טעם, לאחד יש רק ריח. אבל הם כמו עם ישראל, כל אחד הוא שונה ומיוחד במינו. וביחד הם מאחדים את עם ישראל. חכמנו זיכרונם לברכה גם אומרים שכל אחד מארבעת המינים הוא מזכיר איבר שיש באדם. האתרוג הוא דומה ללב שלנו. הלולב, זקוף, מזכיר את עמוד השדרה. ההדס, העלים שלו, זה כמו העיניים. והערבה, שהעלה שלה קצת יותר ארוך, זה כמו הפה שלנו. וזה מה לומר שבפתח של שנה חדשה, אנחנו מקבלים הכל חדש. לב חדש, שיכול להרגיש, שיהיה לו אכפת, שיוסיף אהבה בעם ישראל. עמוד שדרה, שבן אדם יהיה זקוף, יעשה את הדבר האמיתי והנכון, ולא יתכופף כל הזמן מכל דבר שאומרים לו. הדס שזה העיניים, שנראה את הטוב, שנדון לקו זכות, והערבה שזה הפה, שהפה שלנו יגיד דברים טובים. אז אם דיברנו ילדים על האתרוג שזה הלב, הרוצים לספר לכם סיפור אחד, על איש צדיק ושמו רבי אריה לוין. והוא היה אדם מיוחד שהיה לו לב נפלא, מלא רגישות ואהבה, ותשמעו מה קרה. ערב אחד, רבי אריה היה בבית, ופתאום דפיקה בדלת. נכנס אדם, מתנשף, ואומר רבי אריה, אני חייב לספר לך משהו. אתה מכיר את שלמה, שהיה מאוד חולה? הוא עבר ניתוח. אבל ברוך השם, הניתוח עבר בטוב, הרופאים אומרים שהוא יהיה בסדר. רבי אריה שומע את הבשורה ואומר, וואו, וואו, ברוך השם, השתבח שמו, וואי, כל כך תודה רבה שבאת להגיד לי, אני לא ישנתי בלילה בגלל זה. וואו, וואו, תודה רבה לך, כל הכבוד. עוברות שתי דקות, ושוב דפיקה בדלת, ומגיע עוד אדם, וגם הוא אומר, רבי אריה, יש לי בשורה להגיד לך. אתה מכיר את שלמה, שגר שם בקצה הרחוב, הוא עבר ניתוח, אבל אל תדאג, הרופאים אומרים שהוא יהיה בסדר והוא יחלים. רבי אריה שומע את הבשורה ואומר, וואו, אני לא מאמין, אתה באת עד אליי בשביל להגיד לי את זה, וגם אני רואה שאתה רץ ומתנשף, וואו, תודה רבה לך, אני כל היום רק חושב על זה, ולא יודע מה יהיה. ברוך השם, שהשם יברך אותך, תודה רבה. עוברות שתי דקות ומגיע בן אדם השלישי והרביעי. והחמישי, והשישי, והשביעי. כולם ילדים עם אותו סיפור. שלמה היה חולה, עשו ניתוח, הוא יהיה בסדר. ובכל המקרים, התגובה של רבי אריה לוין, אותה תגובה של התלהבות, של שמחה. בני המשפחה לא מבינים. מה, הוא שכח שלפני רגע אמרו לו ששלמה יהיה בסדר? אז הם פנו אליו ושאלו אותו, אבא, תסביר לנו, מה קרה פה עכשיו? נו, הבנו ששלמה והכל יהיה בסדר. מה אתה כל כך מתלהב? מה זאת השמחה הזאת? אתם יודעים שגם האדם השביעי שבא להגיד לי את הבשורה, למה הוא בא? מה הייתה המטרה שלו? הוא בא בשביל לשמח אותי, בשביל שאני ארגיש טוב. אז אם אולי הראשון או השני רצו יותר מהר ממנו, אני עדיין רוצה לתת לו את ההרגשה שבשבילי הוא היה ראשון, הוא עדיין הצליח לשמח אותי. וואו, איזה סיפור מקסים. ואני שואל אתכם ילדים, האם גם אתם יכולים להיות כמו רבי אריה? שהלב שלכם ירגיש
את מה שעובר על הלב של השני, ותיתנו לו הרגשה טובה. נגיד למשל, אם מישהו בא ומספר בדיחה, ואתה כבר שמעת את הבדיחה, והיא גם לא כזאת מצחיקה. מה עושים במצב כזה? האם אומרים לו, נה, לא מצחיק בכלל, או שצוחקים, ונותנים לו הרגשה טובה, שהוא באמת שימח אותנו. או אם מישהו בא עם איזה בגד חדש, ושואל, מה דעתך? מה את חושבת על החולצה החדשה שקניתי? ואנחנו חושבים שזה לא כל כך יפה. האם אנחנו מעציבים אותו, מאכזבים אותה, או שאנחנו אומרים, יפה, יש לך טעם טוב. ילדים יקרים, אנחנו רוצים לברך אתכם. בחג הסוכות, שתהיו מלאים בשמחה. שהלב שלכם ישמח אחרים. שתזכו ליטול לולב, לשבת בסוכה, וניפגש בעזרת השם גם בחגים הבאים. חג שמח. חג שמח. טוב,